אוקיי. תגיד, אורן, מה לא הרבה יודעים? מה לא הרבה יודעים? מה לא הרבה יודעים? על, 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 על מסי. על מסי. עובדה, אנשים יודעים כמעט הכל על מסי. אוקיי. האם יש משהו שאתה יודע שהם לא יודעים? כן, לא הרבה יודעים, שמסי הוא יהודי. הוא לא, הוא... באמת? כן, הוא מתכחש לזה. נו. כי זה לא פופולרי. כי הוא באחת הקבוצות עם הבעלים הכי אנטישמים, זה קטר וזה זה, וזה בלגן. גם, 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 גם. לא פופולרי, בקיצור. וואו. כן, אמא שלו יהודיה. איך קוראים לה? קוראים לה יוחבת, כמובן. קוראים לה יוחבת. מסי בן יוחבת. כן. אנחנו עלה לתורה. כן, אבל כמובן שהשם שלה שונה, הוא... הוא גרם לזה לקרות, הוא כאילו עשה, יצר סיפור כיסוי ושינה את כל מה שצריך לשנות בשביל ש... זה בא ממנו. בא ממנו. הוא התכחש ליהדותו בגיל צעיר כדי להיות שחקן כדורגל. כן, כן. איכשהו התחיל לפרוץ קדימה בנעוריו, אז אחד המקורבים שלו המליץ לו, אמר לו... לשמות את היהו מהשם שלו, זה היה מסיהו. כן, לשמות את היהו, יהדות בעצם, מזה. תסתכל, אתה מכיר איזשהו כוכב כדורגל יהודי? ברמה של מסי, מרדו... אלון, יפה. לאן הגיע אלון? הגיע, היה לו תוכנית. היה לו תוכנית הרוח, משהו שאנחנו... משהו שלמסי אין. למסי אין. למסי אין את זה. למסי אין. למסי אין. תשמע, מאוד מאוד מעניין עם מסי יהודי. ממש, ממש, ממש. מניח תפילין? כבר לא. כבר לא. מאז שהוא לא יהודי, הוא כל ה... כן, הוא לגמרי... מאוד מעניין. הוא גם מכחיש את השואה, אגב. במסף להכון. אני פעם שמעתי אותו מכחיש את השואה. טוב,